their space, and that's struggling. And if you look at the whole big universe of ours, universe is struggling. So enlightenment is right in there, that when we learn, when we accept that it is struggling, and I can live with it. That is the first step, actually, the identifying struggles in our life. And when we do that, what happens is then we will not fantasize about enlightenment in an unrealistic way. We can make enlightenment something real, not something like a fairy tale, sort of like, like totally free from struggle. זה שאתם עכשיו יושבים בכיסא, וחלק עייפים, וחלק צמאים, וחלק אומרים מה הוא קשקש, ואתם קצת נאבקים עם עצמכם, אבל משהו אחר אומר, אולי זה נכון. הוא אומר, זה, תהיו מאושרים ככה. לא כשהכל יישב לי במקום. אז אנחנו יכולים ללמוד מזה שהמאבקים והקשיים זה בסדר, ותהיו מאושרים בתוך המאבק, בתוך הדרך הזאת. זאת אומרת, אל תאבקו על זה שיש מאבק. ועכשיו, אני רוצה לספר לכם, בליל הסדר, אני ישבתי ליד אחד מגדולי מדעי המחשב בעולם, שהוא חבר של דוד שלי. אז יצא לי ככה במזל, ושאלתי אותו, תגיד, קוראים לו אבי ויגדרזון, פרופסור אבי ויגדרזון, באמת אחד המדענים הגדולים בעולם. אמרתי לו, תגיד לי, על מה אתה עובד? עכשיו, זה בן אדם שאם הוא אומר יותר מ5 מילים, את השישית אתה כבר לא מבין. אז אמרתי, דבר קצר. תגיד לי ככה בגדול מה אתה עובד. הוא אומר, אלגוריתמים, אתה יודע, וזה. תראה, מעניין. הוא אומר, תשמע, מסתבר שיש דברים, יש משימות שאם ניתן אותם למחשב, זה ייקח לו 1,000 שנה, 10,000 שנה, חייבים למצוא דרך קיצור. זאת אומרת, החישוב הוא מסובך מדי. ואז מה עושים? למשל, נניח שיש לי מספר נורא גדול על הירח, שיש בו 1,000,000 ספרות, ולך יש מספר גדול על כדור הארץ, ואתה רוצה לדעת אם זה בדיוק אותו מספר. נגיד בנאסא יש כאלה שאלות. עכשיו, אתה לא יכול באמת לשלוח את כל הספרות בשביל לבדוק. אז יש טריק, מגריל לי מספר, בודקים אם אני מחלק את המספר על הירח במספר הזה מה השארית, בודקים אם אני מחלק בכדור הארץ במספר הזה מה השארית, השארית היא פה 42 ופה 42, זהו, השוויתי מספר קטן מצוין. זה אומר שב-99% הקבצים זהים. פתרת את הבעיה, מספיק שהגרלת מספר, וחבר'ה, כשאתם נרשמתם לכנס הזה, אם נרשמתם באינטרנט, היה שם אלגוריתם שמשתמש באקראי. בקיצור, יש לכם אישור מדעי מתורת המחשב, שבשביל להשיג דברים מסוימים יותר מהר, במקום 1,000 שנה, 2 שניות, צריך להשתמש בגורמים אקראיים. ומה קורה בקריירה שלנו? מפה לשם, וזה, השיקולים הם כל כך מסובכים בחיים. מצד אחד כמה מציעים לי ככה, אבל הבוס קצת, אבל הנהלים שם זה, אבל מצד שני אני תמיד רציתי להיות טבחית, ואז אנחנו מתחילים ללכת לאיבוד בכל הסבך הזה, כל כך הרבה שיקולים ואפשרויות יש שם. ואי אפשר לפתור את זה. אם היינו חיים עד גיל 1,000, מצוין, אין בעיה, תנסו הכל. אבל הדרך לפעמים לפתור את זה היא דרך של להכניס אקראיות לחיים שלנו. כן? אז הנה הדרך להכניס גורמים אקראיים שיאפשרו לכם להגיע הרבה יותר מהר למקומות הרבה יותר טובים בקריירה שלכם. הנה הדברים. קודם כל אני יוצר הזדמנויות אקראי. יוצר הזדמנויות שאני לא יודע מראש בשביל מה זה טוב. אם מישהו אומר לכם, תעבוד רק בשביל משהו שאתה יודע מראש מה זה ייתן לך, הוא שוגה שגיאה חמורה. תעשה את זה גם. אין ספק שלפעמים אני צריך להיות מאוד יעיל וחד. אבל גם לפעמים אני צריך לחולל הזדמנויות אקראי, כי אחרת אני לעולם לא אגיע לדברים הטובים ביותר. אז למשל, לשתף אנשים בכישורים ובניסיון שלי ולרתום אותם לחיפוש שלי. אם אני לא הייתי עושה את זה, לא הייתי פה היום. הסיבה שאני יועץ קריירה, זה שפעם שיתפתי את הבן אדם הנכון, וזה שאני כרגע שוקל את הצעד הבא שלי, והוא המליץ לי על ספר שחשף אותי לכל הנושא. אני חושב שזה הופיע המון גם בהרצאה הראשונה. השנייה, זה להשתתף במשימות או בפעילויות חדשות שעוד לא עשיתי. לעשות משהו שעוד לא עשיתי. עכשיו, כל אחד פה יחשוב מה זה יכול להיות. למשל, לבוא ליום עיון וללחוץ יד למישהו, ומחר אני לא יודע מה יצא מהקשר הזה.
התחברתי אליו בלינקדאין ובפייסבוק ונראה. כן? למשל, ליצור קשרים חדשים מסוג חדש עם אנשים חדשים. עד היום לא הכרתי אף אחד שעובד בבנקים. לא הכרתי אף אחד שעובד באיזשהו תחום. בכלל היה, אתם יודעים, אני הייתי בכנס מחזור. הייתי בכנס מחזור של התיכון שלי באשקלון. ואחד מהחבר'ה שלא התבלט יותר מדי בתיכון, אומר לי, אני במאי קולנוע, אמרתי לו, וואלה, סחטן, בוא'נה, במאי קולנוע, קשה בארץ. לא, אומר לו, אני תפסתי נישה, אחי, אין דברים כאלה. אני עושה סרטים לחרדים. לא שמעתי על זה. הוא אומר, כן, זה משגשג, זה פורח, זה צומח, נושא של סרטים נהדרים. הנפיל, זה הסרט האחרון שלי. ממש, כן. איך הוא שמע על זה? איך הוא הגיע לזה? אתה לא יושב בסלון מנתח ומגיע, אוקיי, זה מסלול קריירה. לא, זה רק מהדברים האלה. עכשיו, עוד דבר שאני יכול לעשות זה לזהות הזדמנויות שבאות אליי גם ככה. גם בלי שאני אעשה שום דבר. מה זה אומר מבחינתכם? זה אומר שאתם תשימו עכשיו גישה קצת שונה כשמגיעות אליכם הצעות שנראות לא רלוונטיות. למשל, מיכל, בואי תעבדי ב-QA. האם זה באמת לגמרי לא רלוונטי, או שזה יכול לחולל הזדמנויות שכרגע אני לא יכול לשים עליהם את האצבע, אבל משהו אומר לי שמשהו יכול לקרות טוב שם. הדבר השני זה לקחת סיכון ולהתחייב למשהו שאני עוד לא יודע לבצע. כן? אני לא מתכוון בוודאי, אני רופא, איפה החדר ניתוח? כן. אבל, למרות שגם טענות כאלה יש מצד הליברלים הקיצוניים, אבל כן, זאת אומרת, לעשות דברים שיש בהם איזושהי קפיצת דרך, לקחת סיכון, לא להגיד, אם אני הייתי עושה ככה, גם לא הייתי פה. ורבים נוספים פה בקהל, אני בטוח, אם היה לנו זמן הייתי לוקח דוגמה. עכשיו, אז הדבר האחרון זה שהזדמנויות אקראי, לא רק שדבר שכדאי לעשות כשאין לכם תוכנית אחרת, אלא הן יכולות להיות יותר טוב מהתוכנית האחרת. זאת אומרת, הן יכולות לקדם את הקריירה עוד יותר טוב, עוד יותר מהר, מההזדמנויות שאתם כרגע מצפים להם ויודעים עליהם. כן? עכשיו, באמנות המוזאיקה, הקריירה מתוכננת מראש, המקבילה שלה היא לקחת ציור ולהעתיק אותו באבנים. וזה מה שעשו אלפי שנים. זאת סבתא שלי, אילנה שפיר. היא אומנית, למי שלא זיהה, כן? היא אומנית מוזאיקה. היא אומנית מוזאיקה, היא בת 89, בדיוק חזרה מסיאטל, מעבירה שם סדנות של יומיים. חבל שאורניה לא פה, מה היה לה להגיד על זה DNA תעסוקתי? גם אני מעביר סדנות של יומיים, ואני חושב שאנחנו עובדים בשיטה מאוד דומה, למרות שהיא מתעסקת בתחום אחר לגמרי. סבתא שלי עובדת ככה. הנה תוכנית שפתוחה לשינויים, שעושה קווים כלליים, היא לא יודעת מה יצא. היא לא כופה על היצירה את מה שהיא ציירה בהתחלה, היא גם מציירת בקווים מאוד כלליים, ואז היא מתחילה לשחק עם האבנים. יש לה, בסטודיו שלה, תכפילו את זה פי 20, זה מה שיש לה. כל אחד שנשבר לו צלחת באשקלון מביא את זה אליה. באמת, אמיתי, יש לה כל הזמן שקיות על השער, ואז היא פשוט מחפשת דברים שתופסים לה את תשומת הלב. היא מחפשת הזדמנויות אקראי, והיא רואה, וואלה, שמה יש משהו שממש יושב יפה ליד זה. אז היא משחקת עם זה ומשחקת עם זה, עד שמשהו מתחיל להתגבש. והיא ממש פרפקציוניסטית, היא סדרה את הדבר הזה אולי 20 פעם עד שזה יצא לדג כמו שהיא אוהבת. והיא שברה את החרס. והיא עובדת גם עם חתיכות קרמיקה והיא עושה דבר שלא יעשה. היא יוצרת הזדמנויות אקראי בכוונה. הדבר הזה לא נשבר במקרה. זה משהו שהיא עשתה בקרמיקה, לקחה פטיש, סבתא עם פטיש כזה גדול. כן? היא בקושי הולכת, אבל פטיש ענק יש לה, והיא שוברת את זה. ואני הייתי בסדנה שהיא העבירה של יומיים, ובאים האמריקאים שבטוחים שאתה עושה עבודות ככה, זה עבודות נוי, כן? אז הם לוקחים, לא, מה פתאום לשבור? אומרת לו שיקום, קח את זה, אתה אוהב את החתיכה הזאת? יופי, תוריד עליה פטיש. תן לה סדקים להיווצר איפה שאלוהים רוצה. מסתכלים עליה ככה, בסוף יוצא להם משהו כזה יפה והם מתלהבים, כן? אז היא יוצרת את ההזדמנויות אקראי האלה. ורק ככה יכולה להיווצר יצירה שאי אפשר לתכנן אותה מראש. אז עכשיו היא כאילו פתחה אסכולה. למה? כי היא הייתה באשקלון, אף אחד לא אמר לה מה לעשות, אז היא עבדה איך שבא. פתאום גילו את זה בעולם, ובאגודה העולמית מישהו קרא לזה מוזאיקה ספונטנית. עכשיו יש כתבות, ספונטניאס מוזאיק, ספרי מוזאיקה וזה. עכשיו, איך? מה זה אומר על קריירה? זה אומר שיכולים להיות לנו
אחלה תוכניות, מקווים לתוכניות האלה, אבל לפעמים על הדרך אנחנו מגלים משהו יותר טוב, וזה נהדר. ולא לאבד את הכיף שביצירה ובעשייה, ואת החוויה שבזה, רק בשביל להצמד לקריטריונים שאחרים יגידו אחרי זה, זה בכלל לא דומה לדג, כן? וככה יוצא גם דברים הרבה יותר טובים בסופו של דבר. אגב, זה עשרות שנים של עשייה. וליצור סדקים שמבעדם יכולות להיכנס הזדמנויות אקראי. כי אם החיים שלי מלאים לגמרי ואין סדקים, ואני לא עושה שום דבר שאני לא יודע, ואני לא לוקח שום דבר שאין בו שום... אז איך אני אשמע על דברים? אז אני אגיד, אין לי מזל. חבר שלי שמע על דברים, וואו, איזה תרבות ג'וב הוא תפס, מה, הוא עושה סרטים לחרדים. איך הוא הגיע לזה? לא יודע, יש אנשים מוכשרים. אז לסיכום, דיברו היום, לקחו לי היום את האימייל של התינוק בסדנה, אבל כל אחד פה הוא בעצם מוצר אקראי לחלוטין, כן? מה? הייתה סדנה של רונן שפירו, השתמש בדימוי שאני מאוד אוהב, אז זה היה מאוד יפה. בעצם כל אחד פה הוא זרע שניצח, לגמרי במקרה, אתם פה, מה זה בפוקס? כן? אז אתם יכולים לתת לטבע לפעמים לעשות את שלו גם בקריירה, לא להילחץ. אז אמא שואלת, נו, מה אני אומר? אני שם, רגע אחד. טוב, הילד. זהו, גמרנו עם זה. כל הסטודנטים חכו שנייה, ויכול להיות שזה יהיה לכם מעניין, כי יש אגודות מקצועיות בכל תחום. תוכלו להיות מודעים לדבר הזה. תראו, אנחנו באיילת עובדים ככה. אנחנו גם מתכננים וגם יש לנו צוות אסטרטגיה בראשות רבקה טובי, שאגב, אנחנו מאוד מאוד מחפשים דם חדש לצוות הזה, עושים דברים מאוד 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 מעניינים. ואנחנו גם כל הזמן שומעים על הזדמנויות אקראי, כמו למשל, מה? מי? אני שמח שהתנדבת? הבחור בסגול, רבקה. אז אנחנו כל הזמן מנצלים גם הזדמנויות אקראי, למשל יש לנו את הילד, איפה הילד ורשביאק? נהייתה פה? לא כרגע? הילד. אז הילד פותחת דלת. הנה כותרת שהיא נתנה, ויש לנו ביקור שאנחנו מארגנים לחברי הילד בלבד, בצומצם, ממש למי שככה נרשם ראשון בחברת כל מוביל, לראות מהצד השני. חבר'ה שלנו הנועצים שמגיעים לחברה רצינית שיש לה המון תפקידים, שיש לה המון תהליכי מיון מורכבים, איך זה הולך? להסתכל מאחורי הקלעים. אז יהיה לנו את זה עוד מעט בראש העין. איפה ההרשמה? איפה אריק? 17. כן. יצא פרסום, כן. אוקיי. עכשיו, דבר אחד קטן אני רוצה להזכיר, יש אג'נדה שלי אישית, אני מאוד דוחף אותה, אני חושב שצריך להיפתח לעולם וצריך לראות מה עושים בעולם ובכל תחום. כל אחד שיושב פה ולא שייך אפילו לתחום של ייעוץ קריירה, תדעו לכם, ועידה בינלאומית זה פותח את הראש. יש שני ארגונים בנושא של ייעוץ קריירה, זה הארגון הבינלאומי, יש לו שם גם אנגלי, זה השם הצרפתי שלו, וזה הארגון האמריקאי. אלה שני הארגונים הרציניים ביותר. יש בבוסטון כנס ביולי, אני נוסע. מומלץ, זה עולה כסף. עד הראשון במאי יש להם הרשמה, ירשמו כרגע, קווים פתוחים, לא, אני לא משווק אותם. עד הראשון במאי יש להם הרשמה במחיר מוזל. כמה ימים ביולי, 100 שנה לארגון האמריקאי, נראה לי שהולך להיות שם חגיגה חבל על הזמן, מקצועית ובכלל. ומכירים אנשים, באמת, זה חוויה בלתי רגילה. אז מי שיכול להרשות לעצמו להתפרע קצת וליצור סדק ביומיום העמוס שלו, מומלץ. אם אתם מעדיפים חופשה בצרפת, יש לכם בספטמבר במונפליה את כנס הארגון יש לכם, הנה הכותרת שלו, Career Counseling, Human or Citizen Zweit, מאוד מעניין אגב גם לגופים ממשלתיים. והנה, לסטר זה יושב ראש הארגון, הוא מזמין אותנו, את חברי הילד. בואו ניתן לו רגע את הבמה, אתם לא תבינו כלום מאוסטרליה, אבל לא חשוב, בואו נראה, רגע. הוא לא שולח כרטיסים, ברור שבדקתי. רגע, למה לא שומעים מה הוא אומר? Hi, it's Lester Oaks and I'm the president of the International Association for Educational Application Guides. I would like to invite all members of ALEC in Israel to participate in our next international conference next year in October 2000. רגע, עכשיו אני אראה לכם. יש לי עוד כל מיני חברים מכל העולם מזמינים, אבל אני חייב להראות לכם את הספרדים. זה הברזילאי. לא יכול להראות, בואו נלך הלאה. טוב, יש לנו לחץ. הנה האתר שלנו,
עוד מעט אתם תראו אותו ככה, תנו לו חודשיים, אני מקווה שהוא יעלה לאוויר, הולך להיות אתר מאוד מאוד יפה. מאגר ידע, מאגר של אנשי מקצוע, גם אנשים שהם לא אנשי מקצוע יוכלו לחפש שם יועצים, גם אנשים שהם יועצים יוכלו לקבל שם את כל המידע, את כל השירותים. הנה מה שקורה אצלנו כרגע. יש לנו מפגשים מקצועיים כמו זה, יש את הילד פותח הדלת, יש מפגשי עמיתים, זה מתחיל, תירשמו כמתעניינים אצל רבקה, נכון? רבקה אצלך, למפגשי עמיתים אם אתם רוצים, מפגשים אזוריים. עשינו התחלה של זה, עשינו אחד, היה מדהים, היה ממש כיף. פעילות באינטרנט, אז זה אמרנו, ויש לנו דבר מדהים. עוד מעט הולך לצאת כתב עת, תקשיבו טוב. יש צוות, יש לנו את האורחים, אני רוצה רק להקריא לכם ממש בקצרה, אני יודע, שחיטה. אני אקריא לכם ממש בקצרה מה הולך להיות שם, זה פשוט מדהים. עופרה נבו ובני בנימין, אורחים, כן. והולך להיות שם מדור חידושים טכנולוגיים, תיאורי מקרים, יש כבר אנשים לכל הדבר הזה, כבר כותבים, זה כבר בהכנה, זה לא תכנון. מחקר ותיאוריה, רעיונות, למידה ממוסדות בינלאומיים, סקירת ספרות, כלי אבחון והערכה, ביקורות, שיטות, תוכניות מהשטח, על הפרעות קשב, דיווחים מקצועיים משירות התעסוקה. אנחנו נעשה פה עשייה ברמה בינלאומית. אז אתם מוזמנים, זה יהיה מקוון לגמרי. כן. אתם מוזמנים להצטרף אלינו ולהיות חלק מהעשייה היצירתית הזאת והילד ולהיות חברים. זה הדבר הנכון, אני חושב, בגלל שזה הבית המקצועי שלכם, כן? עזבו את זה, תצטרפו כי זה דבר נכון לעשות. עזבו את ההטבות, יש הטבות. זאת רבקה, השולחן הוא שם בחוץ להצטרף. אני רוצה מאוד מאוד להודות לאוניברסיטה שלחה אותנו לחיים. לצוות שלנו, לכל האנשים שתרפו, לטלי, לניצה, ובאמת היה מדהים. תודה רבה. תודה רבה לכם. לא סיפר לכם על האדריכל שלו מאשקלון.